נו, מאמינים בתחיית המתים או לא? אתם רואים? ברוך השם, הסתדר הרב. יופי, ברוך השם, תודה. עכשיו רואים, הנה הילד גם פותחת, יופי. תודה רבה. יופי, טוב, תודה. אביבה כאן? כן, יופי, תודה אביבה. תודה, זהו, אז עכשיו, זהו, אפשר להמשיך. טוב, בשבוע שעבר התקדמתי מעבר לתוכנית, לא ידעתי למה. עכשיו אני יודע למה. כדי שנספיק לגמור כמו שתכננו, ואפילו להתקדם מעבר לתוכנית המקורית. יופי. זהו, אז סוף סוף, אתם רואים, יש תקווה לאחריתך, אפילו שהיה תקוע, נחלצנו. שיהיה החלצויות מדברים יותר חשובים, אבל גם זה טוב. טוב. מורי ורבותיי, אנחנו בסוף ספר דברי הימים א' בפרק כ"ט. אנחנו בעיצומם של דבריו האחרונים של דוד, לפחות בספר, שהוא פונה פעם נוספת לכל הקהל שהתכנס בירושלים, כפי שכבר ראינו בפתיחתו של פרק כ"ח. ממשיכים את פרק כ"ח, את האירוע שמתחיל בראשית פרק כ"ח. נפתח רגע את התחלת פרק כ"ח כדי לראות את ההקשר. כתוב שם בכ"ח פסוק א', דברי הימים א', פרק כ"ח פסוק א', ויקל דוד את כל שרי ישראל, שרי השבטים ושרי המחלוקות המשרתים את המלך, ושרי האלפים ושרי המאות ושרי כל רכוש ומקנה למלך ולבניו עם הסריסים והגיבורים ולכל גיבור חיל אל ירושלים. לכן אנחנו נמצאים בעיצומה של התכנסות כללית של כל בעלי התפקידים למיניהם, וכולם כולם נמצאים בירושלים. היינו בעיצומו של הנאום שבו נוכח גם שלמה, ודוד מעביר את הפיקוד קבל כל אותם האנשים, לא בארבע עיניים אחד מול מישהו אחר, כדי שתגיד לזה הוא אמר ככה, הוא אמר לו ככה. רבותיי, כולם נוכחים, כולם שומעים אותם דברים, כדי שלא תהיינה אי הבנות, והדברים הללו נמשכים. אז הוא מעביר את הפיקוד לשלמה, ואומר לו שהיעד הגדול הוא לבנות את בית המקדש, כפי שכבר הערכנו בשיעור הקודם ולפניו, והוא אומר לו שוב ושוב שהכל מותנה ביכולת שלו להיות דבוק בהשם, ההצלחה שלו כמלך. המשך הנאום של דוד הוא מדהים פה. דוד נמצא בסוף ימיו, נמצא פה בשיא כוחו מבחינת העוצמה השלטונית שלו, ויאמר דוד בפרק כ"ט פסוק א', דברי הימים א', פרק כ"ט פסוק א', ויאמר דוד המלך לכל הקהל, שלמה בני אחד בחר בו אלוהים. שוב פעם נותנת נוספת, זוהי בחירה אלוקית, זה לא החלטה שלי. נער ורך, ובכן הוא צעיר, אין ספק שהוא צעיר, חז"ל אומרים שהוא היה בן 12, גם אם הוא היה בן 17, אבל הוא בכל אופן לא היה הרבה יותר מבוגר, כי אנחנו מזכירים שהוא נולד אחרי הבן שנפטר ממעשה דוד ובת שבע, וזה היה ההיריון שבא לאחר מכן. כל הסיפור של דוד ובת שבע היה או כשהוא היה בן 50 או בגיל 55. בקיצור, זה פחות או יותר, אין אמירה מפורשת, אבל אם עושים תחשיב של האירועים, זה סדר הגודל. אז בוא נניח שהוא היה בערך בין 43 ועברו שנתיים עד שהוא נולד, אז הוא בערך ב-15. אם היה בין 50 אז עברו שנתיים, אז הוא בין 18. בכל אופן, הוא אדם צעיר, מוכשר, חכם וצעיר, ונער ורח, והמלאכה גדולה, כי לא לאדם הבירה, כי לאדוני אלוהים. במילים אחרות, יש פה מבצע גדול שעומד לפתחנו, בית המקדש, וכפי שהסברנו כמה פעמים, על הדבר הזה יש חשיבות עליונה כדי לתת הכוונה לממלכה הזאת בראשית דרכה, ממלכה מצליחה, עשירה, וכשמישהו מאוד מצליח ועשיר, והוא לא הזיע על זה, אלא הוא נולד עם כפית של זהב בפה, והוא מיד קיבל את הכל, יש חשש שהוא לא ידע להעריך ולשמור את הטוב הזה. ולכן מאוד מאוד חשוב להכווין את כל זה לערכים נכונים, והחשיבה הייתה שבית המקדש שיבנה, כי הוא, דוד היה מנוע מלבנות אותו, אם זה יהיה פרויקט לאומי ראשון של המלך ושל העם,
יש סיכוי שזה ייתן כיוון לכל העוצמה ולכל השלטון. ואכן, דוד אומר בפסוק ב', וככל כוחי, הכינותי לבית אלוהי, הזהב לזהב, והכסף לכסף, והנחושת לנחושת, הברזל לברזל. דרך אגב, למרות שבבית המקדש לא בנו דברים עם ברזל, אבל היה כנראה צורך בשביל פיגומים, או בשביל כל מיני מנופים של תמך, להרים את האבנים הגדולות, או את אז הברזל היה לו תפקיד מסייע, כי בחומרים של בניין המקדש לא נזכר במבנה עצמו שילוב של ברזל. יש אבנים, יש עצים, יש ציפויים של זהב וכל מיני דברים אחרים, אבל אין ברזל כחלק מאידיאולוגיה שהברזל הוא ממית ולא מכניסים אותו לבית המקדש. בכל אופן, והעצים לעצים, אבני שועם ומילואים, אבני פוך ורקמה, וכל אבן יקרה ואבני שיש לרוב. במילים אחרות, באמת שפע עצום. ועוד ברצותי בבית אלוהי יש לי סגולה, זהב וכסף. לכן יש לי עוד כל מיני אוצרות שקיבלתי במשך השנים, מכל מיני מלחמות ומכל מיני מתנות של מלכים שרצו בעיקרי, וכל אלה, הזהב וכסף, נתתי לבית אלוהי, למעלה מכל הכינותי לבית הקודש. 3,000 כיכרי זהב מזהב אופיר. אופיר זה היה הספינות שהפליגו לכיוון אפריקה, מאילת, עם האנשים של חירם מלך צור. כל כיכר זה 30 קילו. אופיר, הרב דוד, אופיר זה לא זהב משובח? כן, כן, אבל הזהב המשובח הוא גם על שם של מקום. למשל, פעם קראו לה מקרר, שהיינו ילדים, פריג'ידר, את זוכרת? כן, כן. לא, לא, אני פשוט רוצה... אני רוצה לוודא, יש לי נכדה שקוראים לה אופיר, ואני רוצה לוודא שהיא קרויה על שם הזהב המשובח ולא על שם המקום. לא, קודם כל זה לא סותר, זאת אומרת, היא לא. זהב משובח, אופיר. אופיר זה זהב משובח, והנכדה שלך בטח זהב משובח. כן, זהו, רק נכדה. מעבר לעניין הזה, זה לא סותר. מזל טוב, גלי, מתי נהיה לך נכדה? אופיר שלי בת 4.5 חודשים, אני סבתא כבר 4.5 חודשים. וואי, לא ידעתי, מזל טוב, איזה יופי. תודה, כן. קצת התבלבלו לנו, התקופה האחרונה קצת התבלבלה לנו בעקבות כמה וכמה אירועים שקרו בזמן האחרון, אז קצת איבדנו את חוש הזמן, ולא היינו שותפים בכל מיני התרחשויות חשובות, כמו זה שאת נהיית סבתא. באמת, לא, אני יודעת שקוראים לה אופיר, אופיר בגלל הפסוקים האלה, לכן אני יודעת שזה שם של... את צודקת לגמרי, שאופיר זה זהב יקר, אבל הוא נקרא כך, כי המקום שממנו הביאו אותו, היה אופיר. זאת אומרת, התחלתי להגיד לך על הפריג'ידר. למה קוראים לזה פריג'ידר? כי זה היה שם של חברה. אבל כיוון שהחברה הזאת הייתה טובה, אז זה הפך להיות שם נרדף. כן, אז זוכרת בהתחלה גם לניידים, קראו פלאפון. היה פלאפון. היום יש כל מיני חברות, אבל פעם היה פלאפון, החברה היחידה, אז המכשיר קיבל את השם של החברה. אז כך גם... כמו ג'יפ. גם רואים את זה על ג'יפ אותו נכון, דבר. נכון. בקיצור, אופיר זה באמת זהב משובח פה, אבל הוא נובע מן המקום שבו קראו אותו, ממנו היוו אותו. אז זה לא סותר. אופיר הוא זהב משובח, והוא נקרא לשם המקום שממנו הביאו אותו. זה היה המקור לזהב המשובח. בסדר? תודה רבה. ברור ומסודר, ושוב מזל טוב. בקיצור, ממשיכים הלאה, והנה ושבעת אלפים כיכר כסף מזוקק לתוח, קירות הבתים. זה מה שאמרתי לכם, ונראה את זה בהמשך, שבנו את המקדש, אז עשו אבנים, אבנים גדולות, שבנו אותם וציפו אותם עם עץ, כי בעץ אפשר ליצור, זה חומר רך יותר, קל יותר לעצב בו כל מיני פיתוחים אומנותיים, ואחר כך כדי שזה יראה גם יפה, עשו איזה שפריץ כזה של זהב מלמעלה, כך שכל העיצובים קיבלו צורה של זהב. אז זה פחות או יותר היה. אבל יש גם כלים, לזהב, לזהב ולכסף, לכסף, ולכל מלאכה ביד חרשים. חרשים הם אומנים. ומי מתנדב למלות ידו היום להשם? לכן הוא עושה עוד ככה, לקראת הפיניש, עוד התנדבות. והתנדבו שרי האבות ושרי שבטי ישראל ושרי האלפים והמאות ולשרי מלאכת המלך. מוריי ורבותיי, הרבה פעמים משתפים את האנשים בתרומה, לא כי חסר, אלא כדי ליצור זיקה.
יש הרבה פעמים שעושים כל מיני פעולות, ואומרים רבותיי, אני יודע, לפעמים עושים פעולות, אני יודע, של רווחה, או של אני יודע מה, אומרים, כל אחד ייתן 5 שקלים, למה? כדי שהוא יהיה אהלן, שותף, מה שלומך? ערב שיהיה לו טוב. תחושה, של, של שותפות. ויתנו לעבודת בית האלוהים זהב כיכרים 5,000, ודרכונים ריבו וכסף כיכרים 10,000, ונחושת ריבו 8,000 כיכרים. בקיצור זה סכומי עתק, וברזל 100,000 כיכרים. 100,000 כיכרים זה כל זה 300,000, זה פשוט משהו מדהים. והנמצא איתו אבנים, אבנים יקרות, נתנו לאוצר בית השם על יד יחיאל הגירושוני, שהיה מופקד על האוצרות, כפי שבזמנו חילקו תפקידים, מי מופקד על האוצרות של לצורך המקדש. וישמחו העם על התנדבם, כי בלב שלם התנדבו אל השם, וגם דוד המלך שמח שמחה גדולה. ופה באה תפילה, כמו שלמדנו בפעם אחת לפני האחרונה את הודו, כן, שדוד המלך אמר את הודו להשם כאילו בשמו הודיעו בעמים אלולותיו, בטקס העלאת אהרון השם לירושלים, לעיר דוד, יש פה את התפילה שאנחנו גם אומרים, בסוף פסוקי דה זמרה, בפסוק י' ויברך דוד את השם לעיני כל הקהל. ויאמר דוד, ברוך אתה השם אלוהי ישראל אבינו, מעולם ועד עולם. בקיצור, התפילה הזאת שאנחנו קוראים היום, כל יום ויברך דוד, לקוחה מפה, והיא נאמרה בפעם הראשונה, במעמד הזה, שבו דוד מכנס את כל העם לקראת חילופי השלטון. וכן, לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, זאת אומרת, הכל שלך, כי כל בשמיים וארץ לך השם הממלכה והמתנשא לכל הראש, והעושר והכבוד מלפניך, ואתה מושל בכל ובידך כוח וגבורה, ובידך לגדל ולחזק לכל. במילים אחרות, המלך הגדול הענק הזה עומד בסוף ימיו עם כל העוצמה שלו, אבל הוא אומר שזה כלום, זה לא שלי, הכל שלך. הכל שלך ואתה מקור הכל, וגם מה שיש לי זה שלך. ואתה אלוהינו מודים אנחנו לך ומעללים לשם תפארתך. ועד פה אנחנו אומרים בויברך דוד בתפילה, מפה מתחילים להגיד פסוקים מנחמיה, אבל פה התפילה של דוד נמשכת, היא לא צוטטה במלואה בתפילה היומיומית שאנחנו אומרים. וכי מי אני ומי עמי כי נעצור כוח להתנדב כזאת. ופה אומר את המשפט האדיר הזה, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. לנו אין כלום. אנחנו לוקחים, מוצאים מכיס ימין ושמים בכיס שמאל, זה הכל שלך. זה לא שלנו. הכל מה שיש לנו זה שלך. אין לנו משהו משלנו. כי ממך הכל ומידך נתנו לך. אנחנו נותנים לך, מה נותנים לך? נדבה, אבל מאיפה יש לנו? ממך. כי גרים אנחנו לפניך ותושבים ככל אבותינו. אנחנו פה בעולם הזה מסתובבים על תקן ארעי. קצל ימינו על הארץ, ואין מקווה. ואנחנו יודעים, ודוד אומר את זה בסוף ימיו, הוא יודע שהוא לא עומד עוד לחגוג הרבה ימי הולדת, והוא אומר, כל מה שיש לי, כל מה שיש לנו בכלל בעולם הזה, זה מהקדוש ברוך הוא. השם אלוקינו, כל ההמון הזה אשר הכינונו, לבנות לך בית לשם קודשך, מידך הוא, ולך הכל. וידעתי אלוהי, כי אתה בוחן לבב ומשרים תרצה, אתה רוצה דברים, יושר. ואני ביושר לבבי התנדבתי כל אלה, ואתה עמך נמצאו פה, ראיתי בשמחה להתנדב לך, כן, ראיתי כולם הוסיפו נדבות משלהם. השם אלוהי אברהם יצחק וישראל אבותינו, שאמרה זאת לעולם ליתר מחשבות לבב עמך, ואכן לבבם אליך. ולשלמה בני, תן לבב שלם, לשמור מצוותיך, אדבותיך וחוקיך, ולעשות הכל ולבנות הבירה אשר הכינותי. כן, תראו איזה תפילה רוממה יש לו בטקס הזה שהוא מעביר את הפיקוד לשלמה והוא מעמיד את הכל לכבוד שמיים. הוא פסוק כף, לכאורה יש פה רווח, אבל הרווח הזה בא להגיד לנו שאנחנו עוברים עכשיו לטקס חשוב ותכף תבינו למה צריך אותו. ויאמר דוד לכל הקהל, ברכו נא את השם אלוהיכם ויברכו כל הקהל להשם אלוהי אבותיהם ויקדו וישתחוו להשם ולמלך. ויסבחו להשם זבחים, ויעלו עולות להשם. למחרת היום ההוא פרים 1,000, אלים 1,000, כבשים 1,000. היו הרבה אורחים, נשות הרבה בשר על האש, כדי שכולם יוכלו לאכול, ושיהיה להם מה לאכול לכבוד האירוע. ונזקיהם וזבחים לרוב לכל ישראל. ויוכלו וישתו לפני השם ביום ההוא,
בשמחה גדולה, וימליכו שנית לשלמה בן דוד. למה ממליכים אותו שנית? אני מזכיר לכם שהמלכה הראשונה הייתה חפוזה בעקבות מרד אדוניהו. הוא ניסה לעשות תרגיל ולגנוב בדקה 90 את השלטון, אבל כיוון שאז עשו המלכה כדי לקבע את העובדות ששלמה הוא הנבחר ולא אדוניהו, אז עשו משהו מהר ככה מהיר. אבל עכשיו, אחרי שהדברים עוצבו, אז עושים המלכה שנית, מכובדת, ראויה, לא במחטף כדי ללחוץ את אדוניהו ולהעמיד אותו במקומו. וימלוכו שנית לשלמה בן דוד, והמשכו להשם לנגיד ולצדוק לכהן. זאת בשבילי עוד הוכחה, כי אביתר שהיה בין אלה שתמכו באדוניהו, העיפו אותו, הוציאו אותו. זה גם מוכיח לי שזה אירוע שהיה אחרי מרד אדוניהו. וישב שלמה על כיסא השם למלך תחת דוד אביו. ובכן הוא מושיב אותו על הכיסא כשהוא עוד חי ורואה את הדברים, איך אומרים, כדי ליצור ודאות שלא, שמישהו לא יתבלבל. ויצלח, וישמעו אליו כל ישראל. כן, העם הזדהה עם המינוי הזה. וכל השרים והגיבורים וגם כל בני המלך דוד נתנו יד תחת שלמה המלך. היינו תמכו בו. ויגדל השם את שלמה למעלה, לעיני כל ישראל. כי כל האירוע הזה, כשאמרנו, זה אירוע פומבי, שמתרחש בכינוס רב משתתפים עם כל נכבדי העם. ויתן עליו הוד מלכות אשר לא היה על כל מלך לפניו על ישראל. עד כאן טקס סיום הבערת הפיקוד לשלמה, וכאן הכתוב מסכם לנו את מלכות דוד, ודוד בן ישי מלך על כל ישראל, בימים אשר מלך על ישראל 40 שנה, בחברון מלך 7 שנים, ובירושלים מלך 33 שנים. מזה יודעים שהוא נפטר בגיל 70, כי 30 ב-40 שנה, שהוא עלה, כתוב בספר שמואל, בגיל 30, או 30 ועד 40, ופה הוא מסיים את התפקיד שלו על כיסא המלוכה, זאת אומרת הוא בן 70. וימות בשיבה טובה. תבינו, פעם 70 היה שיבה טובה. היום ב-75 מתחילים לעשות שביל ישראל. הכל יחסי, כמובן. בכל אופן, מוריי ורבותיי, אנחנו מוצאים פה שבע ימים, עושר וכבוד. ואם כל זאת לא הסתחרר לו הראש, לא הסתחרר הראש, הוא ידע בדיוק את מקומו, הוא ידע בדיוק את תפקידו, הוא ידע בדיוק את מלכות האדם שכפופה למלכות שמיים, ואין אמירה נוקבת ועוצמתית יותר ממה ששמענו קודם, את הנאום הכל כך עוצמתי של דוד בעברת הפיקוד לשלמה לעיני כל העם. וימלוך שלמה בנו תחתיו. ודברי המלך, דוד המלך הראשונים והאחרונים, הינם כתובים על דברי שמואל הרואה, ועל דברי נתן הנביא, ועל דברי גד החוזה. אנחנו נראה פה תופעה שתחזור לעצמה לאורך כל הספר, הזכרתי את זה כבר במבוא לספר, שהנביאים שהיו בימם של כל אחד מן המלכים, סיכמו את אירועי ומעשי כל אחד מן המלכים. וכל פעם שעזרה הכותבת ספר דברי הימים עורך את הדברים, הוא מסתכל בין השאר בספרים הללו. אנחנו לא קיבלנו את הספרים הללו, לא את דברי שמואל ולא את דברי נתן ולא את דברי גד, ועוד ספרי נביאים נוספים שנכתבו, בהם הם סקרו את המלכים שהם פעלו בימיהם. אבל לעזרה זה כן הגיע, וזה היה הבסיס שלו לכתוב את ספר דברי הימים, כי הוא איננו נביא, הוא צריך מקורות, אבל המקורות המהממים שהיו לפניו היו ספרי נביאים שליוו את מלכותם של מלכים שונים, הם הגיעו לידיו של עזרה, ועל בסיס הספרים הללו הוא כותב את ספר דברי הימים. וכל זה עם כל מלכותו וגבורתו והעיתים אשר עברו עליו על ישראל ועל כל ממלכות הארצות. זהו, סיימנו דברי הימים א', ואנחנו עוברים עכשיו בדברי הימים ב'. זה, בעצם זה ספר אחד, כיוון שזה ספר גדול, אז פיצלו אותו לשניים. הפיצול במקום מאוד הגיוני. האב טיפוס, אבי השושלת, דוד. זהו החלק הראשון, דברי הימים א', 20 מתוך 29 פרקים, מפרק י' עד כ"ט, יש לנו פה על דוד. פרט לפרקי היוחסין בפתיחה א' עד י'. ובאיזשהו מקום זאת הדמות הפותחת.
דברי הימים ב', ושמענו כמה פעמים, זה מלכי בית דוד. דברי הימים ב', דברי ימים ב', מלכי בית דוד. ולכן אנחנו מתחילים עכשיו שראשון המלכים הוא שלמה. זה עתה הומלך על ידי דוד, ואכן הכתוב מספר לנו, והתחזק שלמה בן דוד על מלכותו, והשם אלוהיו אמו, ויגדלהו למעלה. ויאמר שלמה לכל ישראל, לשרי אלפים והמאות ולשופטים, ולכל נשיא ולכל ישראל ראשי האבות. וזאת כמובן התכנסות שהייתה אחר כך, אחרי פטירת דוד ואחרי קבורתו, עבר איזה זמן, כנראה לא ארוך, כן, הוא, איך אומרים, עושים לו הכתרה, והוא מיד מתחיל לנהל את העניינים. ואז, וילכו שלמה וכל הקהל עמו לבמה אשר בגבעון. למה הם הולכים לגבעון? כי שם היה אוהל מועד האלוהים אשר עשה משה עבד השם במדבר. אבל ארון האלוהים העלה דוד מקריית יערים באחין לו דוד, כי נתן לו אוהל בירושלים. מזבח הנחושת אשר עשה בצלאל בן אורי בן חור, שם לפני משכן השם, וידרשהו שלמה והקהל. במילים אחרות יש שני מוקדים. עד ששלמה יסיים לבנות את בית המקדש, אז המשכן עצמו עם כל הכלים נמצאים בגבעון, ואילו אהרון שנותק מן המשכן עם חורבן שילה והתגלגל לארץ פלישתים וחזר מארץ פלישתים לבית שמש, והם העלו אותו אחרי שהייתה שם מגיפה לקריית יערים. הוא היה בקריית יערים עד שדוד העביר אותו לעיר דוד, מה שכבר קראנו קודם בפרטים הקודמים. במילים אחרות, אז אהרון כבר נמצא בעיר דוד, המשכן על כל מרכיביו נמצאים בגבעון, לכשיבנה בית המקדש, בעוד, תכף נראה, 11 שנים זה יסתיים, אז הכל יעבור לשם. אהרון ייכנס לקודש הקודשים, ואת המשכן בעצם יקפלו בעברית קלה, יגנזו אותו, וכל מה ששלמה יבנה, יבנה חדש, כפי שעוד נדבר בהמשך. ואכן, הם הולכים למקום שבו מקריבים קורבנות, למזבח במשכן בגבעון. גבעון זה לא רחוק, גבעון זה ליד נבי סמואל, וזה קצת ליד רמות. זאת אומרת, ללכת מעיר דוד, מאזור עיר דוד, עד לרמות, בסדר, אז היום באוטו זה חצי שעה עם מפקקים, 20 דקות, ואז הלכו ברגל, אני יודע, 3 שעות הם הגיעו, כי הם לא נוסעים למנחה באוטו, אז הם יש להם כושר, הם הולכים מהר. מי שנוסע כל הזמן באוטו למנחה, למעריב, למכולת, לכל המקומות, ולא הולך ברגל, אז הוא הולך לאט. בכל אופן, הם הלכו מהר, אז הם הגיעו. בכל אופן, בפרק א', בפסוק ו', ויעל שלמה שם על מזבח הנחושת לפני השם, אשר לאוהל מועד, ויעל עליו עולות א'. וכן, הרבה עולות לכבוד טקס ההכתרה. אנחנו רואים שההדרכה שנתן דוד לשלמה השיגה את יעדה. הוא פותח את המלכות שלו בטקס לכבוד הקדוש ברוך הוא. מביא איתו את כל הציבור לשם כדי להודות לקדוש ברוך הוא. מאמר מוסגר, מעין זה עושים כל מיני מנהיגים שיש להם פחות רצון טוב, והם הולכים אחרי שהם נבחרים לכותל. הם הולכים לכותל להודות לקדוש ברוך הוא בתפילה אחרי שמינו אותם. גם הרמטכ״ל, מי שזוכר, הרצי הלוי, שזה היה פעם שמינו אותו, אז הוא הלך לכותל, וראשי ממשלה, תמיד שבוחרים אותם, גם הולכים לכותל. זאת אומרת, זה מקום שככה מבטא ההודיה לקדוש ברוך הוא על זה שהם נבחרו, ואם תרצו תפילה על העתיד, שגם העולם יעלה יפה. אנחנו מכירים את ההמשך של פרק א' בפסוק ז', מתוך ספר מלכים, בלילה הוא נראה אלוהים לשלמה, בחלום, לא חלום נבואי, אלא חלום. ויאמר לו, שאל מה אתן לך. ויאמר שלמה, אתם יודעים, זו השאלה שאפייה הטובה אומרת, יש לך אפשרות של 3 משאלות, תבחר משהו. ויאמר שלמה לאלוהים, אתה עשית עם דוד אבי חסד גדול, ואם לחתני תחתיו, אתה השם אלוקים, יאמן דברך עם דוד אבי, כי הייתה עם לחתני על עם רב כאפר הארץ. זה נושא מעניין, שהוא קורא, רואה את עם ישראל כאפר הארץ. דוד באירוע קודם הסתכל עליהם ככוכבי השמיים. גם אפר הארץ וגם כוכבי השמיים זה ביטוי של ריבוי, אבל זה משקף משהו. איזה דוגמאות אתה נותן? כלומר, זה
תפיסה פרוידיסטית, תת-הכרתית, מה בדיוק המשלים שאתה משתמש. מי שמשתמש על עפר הארץ, מסתכל על העם מלמעלה למטה, על האדמה. אבל מי שמסתכל עליהם כוכבי השמיים, אז הוא מסתכל עליהם מלמטה למעלה. זאת אומרת, הם כוכבים בשמיים מבחינתו. אצל שלמה הם עפר הארץ. אז נראה את ההמשך. אתה חוכמה ומדע תן לי, ואצאה לפני העם הזה ואבוה, כי מי ישפוט את עמך הזה הגדול. לכן בשלב הזה שלמה מבקש דברים טובים, מבקש חוכמה, הוא לא מבקש כבוד, הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כישורים ויכולות להנהיג את עם ישראל, כי באמת יש פה אתגר גדול ועוצמתי. אומר לו הקדוש ברוך הוא במענה בפסוק י' א', ואומר אלוהים לשלמה, יען אשר אתה זאת עם לבביך, ולא שאלת עושר, נכסים וכבוד ואת נפש שונאיך, וגם ימים רבים לא שאלת. ובכן, בדרך כלל אומרים, רוצים אריכות ימים, רוצים לגבור על האויבים, רוצים הרבה כסף וזהב. בקיצור, הבקשות הקלאסיות לא ביקשת. כן ביקשת, ותשאל לך חוכמה ומדע, אשר תשפוט את עמי אשר ימלכתיך עליו, החוכמה והמדע נתון לך. ובכן, הוא נותן לו את החוכמה, ואנחנו יודעים שהוא היה חכם מכל אדם. ואושר ונכסים וכבוד, אתן לך אשר לא היה כן למלכים אשר לפניך, ואחריך לא יהיה כן. זה אני תמיד אומר, שלמה יגיד אחרי כן בקהלת, שיש עושר השמור לבעליו לרעתו. הוא לא ביקש עושר, הקדוש ברוך הוא נתן לו, אבל לפעמים אתה נותן לו, וזה יכול להיות גם לרועץ, אם הוא יסתחרר ולא ידע לנהוג עם העושר הזה בצורה ראויה, וזה מה שקרה עם שלמה בהמשך. כך שהעושר הזה שהוא קיבל לא לבקשתו, אלא הקדוש ברוך הוא צ'יפר אותו, הצ'ופר הזה התברר במבט לאחור שהוא היה מלכודת, דבש, כן, שבאיזשהו מקום זה הפיל אותו. בכל אופן, ויבוא שלמה לבמה אשר בגבעון ירושלים, הוא חוזר משם לפני אוהל מועד, וימלוך על ישראל. כן, הסתיים העניין הזה. אני רק רוצה להזכיר לכם שבספר מלכים א', שמתארים את כל הדברים האלה, בפרק ג', אז בהמשך יש את הסיפור של משפט הנשים, משפט הנשים של שלמה, ופה הוא הושמט. יכול להיות, כי שם הוא באמת היה תיאור מלווה אירועים, ואז באמת המשפט הזה עשה תהודה גדולה. פה זה אחרי, כפי שאמרתם כמה פעמים, זה אחרי הרבה שנים, שעזרא כותב את הדברים הללו, אז הוא לא נכנס לכל האירועים שהיו מאוד משמעותיים אז, פה הוא מדבר בעיקר על התהליכים המהותיים. ועכשיו הכתוב מספר מה עושה שלמה עם הכישרונות שניתנו לו. בפסוק י' ד', ויאסוף שלמה רכב ופרשים. והיו לו 1,400 רכב ו-12,000 פרשים. ויניחם ברי הרכב עם המלך בירושלים. במילים אחרות, הוא מרבה לו סוסים. ויתן המלך את הכסף ואת הזהב בירושלים כאבנים, ואת הארזים נתן כשתמים אשר בשלה, בשפלה לרוב. עכשיו הוא מרבה כסף וזהב. אנחנו זוכרים טוב את הראות למלך, לא ירבה לו כסף וזהב, ולא ירבה לו סוסים, ופה אתם רואים שהוא מתחיל. אז אומר, אם כל זה נועד כדי להעצים את הממלכה, שהוא צריך את העוצמה הצבאית הזאת כדי לשמר את העוצמה המדינית והצבאית שניתנה לו על ידי דוד, מילא, תכף נראה לאן זה ייקח אותו. כתוב אומר במאמר מוסגר, הוא מוצא סוסים, אשר לשלמה ממצרים ומקווה. סוחרי המלך מקווה, ייקחו במחיר. אז קווה זה ממלכה בצפון באזור דרום לבנון, ליד צור וצידון, והמצרים היו ידועים מאז ומעולם כמגדלים סוסי מלחמה משובחים, אבל כדי להעביר את הדברים האלה, היה צריכים לעבור דרך הטריטוריה שנשלטה על ידי שלמה. ועל כן, שלמה יכול היה להכתיב ולנפק רישיונות יבוא למי שהוא רצה, ומי שהוא רצה לעשות אמברגו של נשק, דיינו סוסים של מלחמה, אז הוא לא היה נותן לו רישיות להעביר ולקנות. וכמובן שכל מי שהיה צריך רצה וגם קיבל רישיות, אז זכות הרישיון והמעבר חייב אותם לשלם איזה מס מסוים לשלמה, כחלק מן העוצמה הכלכלית שהוא ילך ויפתח. ויעלו ויוציאו ממצרים מרכבה ב-600 כסף, היינו על כל מרכבה
מרכבת מלחמה צבאית שהוציאו משם, זו הייתה עלות של מס של 600 כסף וסוס ב-50 ו-100. וכן לכל מלכי החיטים, החיטים נמצאים באזור טורקיה של היום, ומלכי ארם באזור סוריה של היום, בידם יוציאו. היום היו קוראים לזה יבוא אישי, הם לבד דואגים לזה, אבל כדי לקבל רישיון לעשות יבוא אישי ולעבור, להוציא את זה מאיפה שהם רוצים ולהעביר את זה דרך הטריטוריה שנשלטת על ידי שלמה, הם היו צריכים לקבל גם אישור וגם לשלם מס, כפי שכבר קראנו קודם. פסוק י"ח, ויאמר שלמה לבנות בית לשם השם ובית למלכותו. ואתם רואים שני דברים, ויש כבר איתותים לא טובים להמשך. הראשון, טוב שהוא הולך לבנות את בית השם, כמו שכבר צווה, אבל מצד שני הוא מיד מוסיף שהוא בונה גם בית לעצמו, בית למלכותו. רבותיי, זה דבר, יש לדוד היה ארמון, היה לו בית בית ארזים, שבנו לו חירם מלך צור, שלמה היה יכול לשבת גם בבית הזה, אבל איך אומרים, הוא מרים סטייל. זה בעצם השאלה עומדת עכשיו למבחן, מי במרכז, בית השם או בית המלך החדש שבונים לעצמו. ובאמת, תראו, אני אדבר דוגרי, אדבר על דברים עכשוויים. מטוס מיוחד לראש הממשלה, נושא שהיה בכותרות. בית מיוחד שיש, תחזוקה של הבית בבלפור ובקיסריה ובעוד איזה מקום אני יודע מה. רבותיי, זה לא טוב, זה לא נראה טוב, זה לא מריח טוב, לא משנה גם אם זה, התקציבים של זה הרבה הרבה כסף. רק אתמול היה פרסום של מבקר המדינה ששיפצו גם את הבית של לפיד וגם את הבית של, איך קוראים לו, לפיד היה ראש ממשלה 4 חודשים, וגם של בנט שהיה שנה, כל אחד וכל אחד שם השקיעו לזה 150 מיליון שקל בשביל הבתים הללו. אז חבר'ה, עד שכל אחד מסתכל על ההוא, מסתכל במראה, כן? ומי שיש להם בית, אני מבין שאתה נוסיף קצת בוטקה בשביל השגימלים שצריכים להבטח אותו, אבל זה לא עולה 150 מיליון, לבנות כמה בוטקוס וכמה מצלמות, אנחנו יודעים שזה לא בחינם, אבל זה לא 150 מיליון, זה לא צריך להגזים, ולא פינו את כל השכנים מהאזור. אז מה הקטע? במילים אחרות, כולם תפסו טרמפ, וכל זה לפני הפנסיות, שילוו אותם עד סוף ימיהם, והם פנסיות יותר רציניות ממה שיש לכל אחד מאיתנו. טוב, אז זה היה מאמר מוסגר על שלטון והון והקשר ביניהם. אז זה חומר למחשבה גם למה יקרה פה בהמשך. והכתוב מספר לנו בהמשך, בפרק ב' פסוק א', ויספור שלמה 70,000 איש סבל, ו80,000 איש חוצב באר. מי שנראה בהמשך, 150,000 העובדים שעבדו פה בעבודה פיזית מאוד קשה, גם הסבלים וגם החוצבים, הם אנשים שהיו מהמיעוטים, מהנוכרים שנותרו בארץ משיבת עממים, כפי שהכתוב יגיד לנו בהמשך, זה גם נאמר בספר מלאכים. בכל אופן, הוא לקח את הפועלים מהשטחים, או כן, תאילנדים, תאורים עכשיו אין תאילנדים, כחלק ברחו, והפלסטינאים לא מביאים אותם מסיבות ביטחוניות, ורוצים להביא עכשיו הודים. המערכת די משותקת, אין בנייה, אין תשתיות, אין חקלאות, אין את זה. בקיצור, אנחנו כולנו לא, שכחנו איך עובדים, ולא היה מצב כזה, ואין דבר כזה, ובכל אופן, זה פה מתחיל המציאות, שאתה תלוי באנשים אחרים. טוב, ויש לו עוד 3,600 אנשים שמנצחים עליהם. אלה מה שקוראים מנהלי העבודה, הם יהודים. הם אחראים לנהל את העניינים על כל ה-150,000 שהם יהיו העובדים. ובפרק ב' פסוק ב' וישלח שלמה אל חורם מלך צור, חירם חורם זה אותו אחד, למור, כאשר עשית עם דוד אבי ותשלח לו ארזים לבנות לו בית לשבת בו, זה בית הארזים שיש לדוד שהוא בנה לו, אבל הוא לא מסתפק שלמה בבית הארזים הזה, הוא רוצה משהו חדש. הנה אני בונה בית לשם השם אלוהי, להקדיש לו, להקטיר לפניו קטורת צמים ומערכת תמיד ועולות לבוקר ולערב, לשבתות ולחודשים ולמועדי השם אלוקינו לעולם, זאת על ישראל.
והבית אשר אני בונה גדול, כי גדול אלוהינו מכל האלוהים, ומי יעצור כוח לבנות לו בית? בעצם גם השמיים ושמי השמיים לא יכלכלו, ומי אני אשר אבנה לו בית? כי אם להקטיר לפניו. באמת זה לא באמת בית, אלא זה משהו סמלי שמבטא את השאלת השכינה. ואתה הוא מבקש סיוע טכני ויכולות ארגוניות וניהוליות ובעניינים שקשורים לבנייה של אנשי צור יש. ואתה שלח לי איש חכם לעשות בזהב ובכסף, בנחושת ובברזל ובארגוון וכרמיל ותכלת, ויודע לפתח פיתוחים עם החכמים אשר עמי ביהודה ובירושלים, אשר הכין דוד אבי. כן? אבא שלו השאיר לו הרבה כוח אדם, גם מקצועי, גם חומרי גלם, אבל הוא אומר, יאללה, תביא גם אתה, ותביא גם את הכישורים שלך לטובת העניין. ושלח לי עצי ארזים בראשים ואלגומים. אז אלגומים זה לא אלמוגים, כמו שחשבנו, זה סוג של עצים, סוג של עצים שנקרא כך, מהלבנון, כי אני ידעתי אשר עבדיך יודעים לכרות עצי לבנון, והנה עבדי עם עבדיך. כן, אתם מומחים בעניין הזה. זה גם לכרות, וגם אחר כך להעביר אותם משם עד לירושלים, ולהכין לי עצים לרוב. כי הבית אשר אני בונה גדול ואפלה. והנה לחוטבים ולחוטבי קורתי העצים נתתי חיטים מכות, לא מכות, לא מקבל מכות, אלא חיטים שכבר דשו אותם, שהיכו עליהם והוציאו מהם את הקמח, זאת הכוונה. לעבדיך קוראים 20,000 ושעורים קוראים 20,000, ויין בתים 20,000 ושמן בתים 20,000. בת זה מידה של לך, של נפח, כמו ליטרים היום. עכשיו למה הוא מציע את זה? קודם כל, תתת אוכל לפועלים, חוץ מזה גם שכר. עכשיו, איזה שכר הוא נותן להם? תראו, הלבנון יש לו בעיה, יש לו רצועת חוף צרה, ואין לו הרבה מקום שם לגדל את תבואה. יש לו ההר בלבנון, כמו תקירים את זה בצפון, באזור סולמה של צור, שם בראש הנקרה, שהים מגיע ממש לחוף, אין לו איפה לגדל. יש לו עצי פרי, הפירות יש לו, הערים בלבנון מלאים עם עצי פרי, עם כל מיני נשירים, דובדבנים, אגסים, תפוחים, אבל תבואה הוא צריך עמק, התבואה קר לה בגבעים האלה של ערי הלבנון. ולכן לשלמה יש את היתרון הזה, וזה מה שיכול לספק להם, לכן הוא נותן להם שמן, הוא נותן להם יין, בגבעים של לבנון אי אפשר לגדל את הדברים האלה, ולכן שלמה מציע את זה. ויאמר חורם מלך צור בכתב, וישלח אל שלמה, כן, הוא עונה לו במכתב אל שלמה, באהבת השם את עמו נתנך עליהם מלך. ויאמר חורם ברוך השם אלוהי ישראל, אשר עשה את השמיים ואת הארץ, אשר נתן לדוד המלך בן חכם, יודע שכל ובינה, אשר יבנה בית להשם ובית למלכותו. הוא כבר הבין שהוא לא רק בונה בית להשם, גם לעצמו הוא בונה בית מלוכה. ואתה שלחתי איש חכם יודע בינה לחורם אבי. עכשיו הוא יהודי שגר שם בצפון, בן אישה מבנות דן, דן הוא שבט צפוני בדרום לבנון, ואביו איש צורי, אז בן הוא גר בצור, הוא יכול להיות יהודי שגר בצור, כן? בכל אופן יודע לעשות בזהב ובכסף, בנחושת, בברזל, באבנים, בעצים, בארגמן, בתכלת, בבוט, בכרמיל, ולפתח כל פיתוח ולחשוב כל מחשבת אשר ייתן לו עם חכמיך. במילים אחרות, זהו הבצלאל, כמו שהיה אצל משה בצלאל, זה הבצלאל של שלמה, שהוא בא מן ההתמחות בלבנון, וחכמי אדוני דוד אביך, כולם יונהגו על ידו. ואתה החיטים והסורים, השמן והיין אשר אמר אדוני, ישלח לעבדיו. זה יהיה התשלום, ואנחנו נכרות עצים מן הלבנון, ככל צורכך, ונביאם לך רפסודות. שימו לב, רפסודה כתוב פה, במקבילה בספר מלכים, כתוב, תכף אני אגיד לכם מה, כתוב לי פה את העניין הזה, בפרק, הנה פה שנייה אחת, זה מעניין, יש פה ככה,
יש פה רפסודות, במלכים כתוב דוברות, יש דוברה ורפסודה, שניהם זה אותו דבר, זה משטח גדול שצף על המים, שעליו אפשר לעשות כל מיני דברים, וגם התרגום במקום, תרגום ירושלמי, מתרגם את זה אסדות, אז יש לנו היום אסדת גז, שזה אותו דבר, אסדה, משטח כזה, שעל זה יושב כל המתקן שיונק את הגז מן הקידוח בתת ימי, אז יש גם רפסודות וגם דוברות וגם אסדות, וכולם שמות נרדפים, שבעצם אומרים משטחים צפים, שמעליהם עושים כל מיני פעילויות. חשוב לזכור בהקשר הזה את העובדה שהרפסודה הייתה גם דרך שבה השיטו את העצים עצמם. לא רק רפסודה כמשטח ועליו שמים דברים, אלא גם כשרצית להשיט עד היום, שבאירופה רוצים להשיט כל מיני עצים ממקום למקום, וגם באפריקה על נהרות, קורטים, יוצרים איזה מין משטח, קושרים אותם יחד, והם שתים עם הזרם, וככה הם מתקדמים ליד. אין לך חשמל ואין לך מנועים כאלה או אחרים, ולכן פשוט זה שט בים עם משוטים או עם זרמי המים שיש, וכך היו משיטים ומעבירים עצים ממקום למקום, ואם זה משטח אפשר גם להמיס על המשטח, כמו רפסודה, כל מיני דברים, ציוד, אנשים, כל מה שצריך. אז בקיצור, זה מה שהחבר'ה האלה היו עושים. ואכן, הוא מביא אותם על ים יפו. ובכן, זה מגיע עד ליפו, מצור וצידון, מורידים את זה מהערים של הלבנון, למטה, עושים אותם רפסודות, שתים עד ים יפו, מיפו, עד יפו, עליי, אומר חירם, זה החלק שלי, מיפו ועלה, ואתה תעלה ירושלים, אתה רואה אותם ירושלים, זאת אומרת, החלק שלך בעסק, להוביל מיפו, מן הנמל, לירושלים. ועכשיו מי האנשים שעושים את כל העבודות הפיזיות הללו? בפסוק ט"ז, ויספור שלמה כל האנשים הגירים, הגירים אשר בארץ ישראל, אחרי הספר אשר ספרם דוד אביו, וימצאו 150,000 ו-3,600. זה בדיוק החבר'ה שדיברנו עליהם קודם, ה-70,000 וה-80,000, נושא סבל והחוטבים בהר. אז זה באמת אותם, והם גרים, הם אלה שמתגוררים, הם לא תושבים פה, הם לא אותנטיים, הם פה נספחים שנותרו, ויעש מהם 70,000 סבל, ו-80,000 חוצב בהר, ו-3,600 מנצחים להעביד את העם. ובכן, יש לנו פה את החבר'ה שמתחילים להעביד את העם, הם מנהלי העבודה. טוב, מתחילים את המבטא שמו של הבנייה. הכתוב לא מספר לנו פה תאריכים, אבל בספר מלכים כתוב שהמבטא התחיל בשנת 4 למלכות שלמה, ונמשך 7 שנים עד השנה 11 למלכות שלמה. על השנה 11 זה כתוב פה, לא כתוב כמה שנים בנו, אבל עם ההשלמה של המידע מתוך ספר מלכים, יש לנו את זה. אז אנחנו נפתח כן. זה כאילו שמה שחסר בבית המקדש שהיה במשכן זה הלב. זאת אומרת, אין תרומות, אין שום השתתפות של עם ישראל פה. למה? בעבודה לא. במיסים. יש, באומנים יש. את המחצית השקל הם תרמו, כרגע רק השיעור היום פתחנו הרי שתרמו, נכון? ביקשו גם לכולם לתרום. וחלק תרמו יותר ממחצית השקל. זה בדיוק הזיקה שדיברנו עליה בהתחלת השיעור היום. אז כן הייתה השתתפות, עבודה פיזית גם אז היו באמת כל מיני התנדבו שגם עבדו באומנות, בכל, אבל פה באמת זה לא אותו סדר גודל, זה סדרי גודל הרבה הרבה יותר גדולים, זה לא סדר גודל של משכן, וגם פרק הזמן, את המשכן בנו במשך חצי שנה, התחילו לבנות אותו בניסן, וגמרו אותו, סליחה, התחילו בראש השנה, ביום אחרי יום כיפור, גמרו אותו, ובניסן חנכו את המשכן. בחצי שנה גם הוא זה. הוא עבדו 7 שנים. זה פרויקט בסדר גודל אחר לגמרי. בכל אופן, רק נתחיל את פרק ג' ונעצור, כי בכל אופן אנחנו קצת התקדמנו.
אז בואו נראה פרק ג' פסוק א', ויחל שלמה לבנות את בית השם בירושלים בהר המוריה. רבותיי, זה המקום היחידי בתנ״ך שנזכר הר המוריה. יש ארץ המוריה בקשר לעקידה, אבל אין הר המוריה. פה יש פעם אחת ביטוי הר המוריה, וזה מופיע פה. יש מסבירים שמוריה זה מוריה, המקום שמורה על הקדוש ברוך הוא, על יה. וזה, יש כאלה שאומרים שזה הר המוריה. עכשיו, איזה הר זה? אשר נראה לדוד אביו, אשר הכין במקום דוד בגורן אורנן היבוסי. אנחנו זוכרים את ה... תראה, כן כתוב פה את הפתיחה של הבנייה, אבל לא כתוב שם הסוף, תכף נראה. בכל אופן, תכף בשיעור בהמשך. בכל אופן, הכתוב מספר לנו פה שבאמת הוא בונה את ה... מתחיל לבנות במקום שבו דוד בנה את המזבח, שהוא במקום שהוא קנה מארוונה היבוסי במגפה שפרצה במפקד, וקראנו את זה בדברי הימים א' בפרק כף א', ראינו שם שאש ירדה מן השמיים ואכלה את הקורבן, ודוד אמר שם, כן, פרק כף א' בדברי הימים א', פתח בזה שעמד שטן על ישראל למנות אותו, ואז הייתה מגפה בסוף בגלל המפקד הזה, והוא בסוף מגיע לקנות את גורן אורנן בסוף פרק א' בדברי הימים א', ואז הכתוב מספר לנו שם, כן, כאשר ירדה אש, כן, השם ענה לו מן השמיים בפרק כף א' בפסוק כף ו', כן, ויבן שם דוד מזבח להשם, והיה לא תושלמים, ויקרא אל השם, ויענהו באש מן השמיים על מזבח העולה. ובמקביל פסקה המגפה, ומזה דוד ידע, בפרק כ"ב פסוק א', ויאמר דוד, זהו בית השם האלוקים, וזה מזבח לעולה לישראל. אז הוא, הקדוש ברוך הוא בעצם באמצעות האירוע הזה, ניקם לו את מקום המזבח. עכשיו, אחרי שהמזבח הזה מקומו ידוע, בעקבות האירוע שקרה משלמה אחורה כמה שנים, אז הנה עכשיו הוא יודע בדיוק, ושם הוא מתחיל לבנות את בית המקדש, במקום שהשם נראה לדוד אביו, בגורן אורנן, כשראינו זה אתה. והוא מתחיל לבנות בפרק ג' פסוק ג', ויחל לבנות בחודש השני, בשני, בבית של אייר, בשנת ארבע למלכותו של שלמה. הוא התחיל. ואלה הוסד שלמה לבנות את בית האלוקים, האורך עמוד במידה הראשונה, עמוד 60, ורוחך עמוד 60, באולם אשר פני האורך על פני אורך הבית. קיצר, עכשיו הוא מתחיל לתאר את מה הוא בונה, את המידות של בית המקדש. דרך אגב, גם בית המקדש הוא לא מבנה כל כך גדול, כמו גם שם משכן, הוא לא היה מבנה, הוא יותר גדול מהמשכן, אבל זה לא מבנה ענק, וזה באמת גם לא הר גבוה, הוא ירושלים הרים סביב לה, במקום הכי נמוך, מבנה יחסית קטן, הוא יפה, הוא מפואר, הוא אומנותי, הוא שיא היופי, אבל הוא לא איזה משהו כמו שמכירים את כל מקדשי האלים שבנו יוון, רומא, במזרח הרחוק, בונים תמיד במקומות הכי גבוהים, באולימפוס, בונים במקומות הכי גבוהים, בונים מקדשים מפוצצים, מבנים, המבנה הוא מאוד סולידי, מאוד קטן בגודלו, הוא יפה, הוא איכותי, הוא אומנותי, אבל הוא לא ענק, והוא במקום נמוך יחסית, ולא במקום הכי גבוה, כי ירושלים הרים סביב. נכון שביחס לעיר דוד, במקום הכי גבוה, אבל זה לא הג'בל הכי גבוה במרחב, ולכן הביטוי ירושלים הרים סביב לה. גם היום כשאתה נמצא בעיר דוד, אתה רואה שהרכס של הרצפים והרזיתים מעליך, ואתה רואה את ארמון הנציב מעליך, ואתה רואה את כל האזור. בקיצור, סביב סביב, הכל יותר גבוה. יש פה אמירה שבאמת, שזה משהו סמלי של ענווה, של כפיפות קומה, ובאיזשהו מקום, אנחנו אומרים, ממעמקים קראתיך השם. וזה באמת חלק מן התפיסה של המקדש וכל מה שקרוב לך. זהו, נראה לי שזו נקודה... נקודה טובה לסיים, אז קצת זמן התפספס לנו בהתחלה, קצת השלמנו, בכל אופן אנחנו בפרק ג' בדברי ימים ב', פרק ג'
הגענו לפסוק ג', ובעזרת השם אחרי פסח אנחנו נשלים, נמשיך הלאה. אז כפי שכבר אמרנו מראש, אנחנו היום מסיימים. אני רוצה לאחל לכולכם פסח כשר ושמח, בשורות טובות, שנזכה לגאולה שלמה, באמת בעזרת השם, בזכות חג הפסח, חג הגאולה, ושנשמע בשורות טובות, ושקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, ויוסיף לנו הרבה עוצמות של שמחה ושל טוב ושל נחמה על כל התלאות שעברנו מיום הכיפורים ומשמחת התורה שעבר ועד חג הפסח הזה, שהכל יעבור והיה כלא היה, ושנזכה מכאן ולהבא לקבל הרבה דברים טובים. אז פסח כשר ושמח ובשורות טובות, וניפגש עם ירצה השם אחרי חג הפסח. ערב טוב. בשורות טובות, תודה. הכנות נעימות לכולם. כן, אבק, אבק זה כדאי להוריד, אבל זה לא חמץ. אז להיזהר, זה לא חמץ, לא להתבלבל מחמץ. יופי, להתראות, להתראות. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.